לאן יצא, נכון? לא, כי אני שמתי לב, כשהוא התחיל לדבר, אז הוא דיבר על מה שצחי אמר ומה שיריב, נכון? ושמתי לב שהוא מאוד הזדהה עם מה שהם אמרו, וזה קרה גם לי. כי יריב נתן כאן איזשהו מתכון ליזם, ותכף עדתו אני אספר לכם את הסיפור שלי, ואתם תראו שיש בו את כל המרכיבים בדיוק אחד לאחד, כמו שתיארת את זה שם. עכשיו, רק שאלה אחת קטנה, כמה אנשים מכם באמת הם יזמים ויש להם עסק ובאמת במסלול הזה של יזמות, רואים את עצמם כיזמים? יפה, מצוין. אוקיי, אז קודם כל אני אתן איזה שני מילים על הנושא של סיפור אישי. אני פשוט ישבתי יום אחד וכתבתי את הסיפור שלי ושמתי אותו אונליין. ולא היה לי מושג בכלל מה הולך לקרוא עם זה. אני קיבלתי המון המון פניות לגבי הסיפור הזה, וגם צחי הזמין אותי לכאן בגלל שהוא קרא את הסיפור הזה, וזה פשוט מדהים מה שסיפור כזה יכול לעשות, ואני חושב, היום אני מבין את זה, אני חושב שזה קורה בגלל שנוצרת הזדהות מאוד גדולה. בעצם הסיפור שלי, אולי מה שאני הולך לספר לכם, זה בעצם הסיפור של כולם, זה הסיפור של כל אחד, וזו הדוגמה שנתתי, שערן ראה את המרכיבים האלו מהמצגות הקודמות. אז במצגת הקודמת ראיתם שטר של $100, לא יודע, אני יכול לחזור אחורה רגע, זה הזכיר לי משהו. זה בנג'מין פרנקלין, מכירים אותו? הוא פעם אמר, הוא אמר משפט כזה, הוא אמר שהניסיון זה הבית ספר הכי יקר בחיים. עכשיו, הוא הוסיף ואמר עוד דבר, הטיפשים לא ילמדו בשום בית ספר אחר. אז אני רוצה שתכירו אותי, אני הייתי יושב ראש מועצת התלמידים, אני זה שבא ופתח את הדלת בבוקר ראשון, זה שהלך אחרון, ונשארתי בכל הכיתות, אוקיי? ועכשיו אני אספר לכם את הסיפור שלי, אני מקווה שהוא יעניין אתכם. תמיד כשאתה מדבר על עצמך, אתה לפעמים, גם לי זה הלך, כשהתחלתי לכתוב את הסיפור שלי, אמרתי למה שמישהו בכלל ירצה לשמוע את זה. זה משהו ש... תגובה של הרבה מאוד אנשים, כשאני אומר להם, תכתבו את הסיפור האישי שלכם. אז אני מקווה שהוא, תמצאו אותו מעניין. אני בכלל התחלתי ממקום אחר לגמרי. אני היום מתכנת, כן, אני מתכנת, עובד על פלטפורמה של קוד פתוח שנקראת Ruby on Rails. בניתי איזשהו מודל עסקי שעובד בשבילי מצוין היום. כל העסק שלי הוא אוטומטי לגמרי. הוא לא תלוי במיקום. אם בא לי, אני יכול מחר לבוא ולבור פה בגליל, לקחת לזה הר, איזה בית על איזה הר. זאת אומרת, אין משמעות בכלל למיקום בעסק שלי. ובעצם מה שאני עשיתי זה מה שצחי ויריב תיארו, את כל מה שראיתם. השתמשתי בכלים הנכונים, ותכף תראו את הריצת מרתון שעשיתי. ובאמת הייתה ריצת מרתון מאוד ארוכה, כי זה לא קרה ביום אחד. אני התחלתי בכלל כקבלן שיפוצים. למדתי הנדסת חשמל, מדבר איתכם על שנת 90 בערך. התחלתי עסק של שיפוצים. והייתי עושה שיפוצים לא סטנדרטיים, הייתי עובד הרבה עם אנשים שמגיעים מחול ורוכשים נכסים יוקרתיים בירושלים. יום אחד באחד הפרויקטים, זה היו פרויקטים ארוכים של 4 חודשים, אתם יודעים, עוד מישהו שיפץ פה את הבית שלו, יש את השלב של הפינישים, הסוף, שכולם מגיעים כבר מותשים, לאף אחד כבר אין כוח, כל הפרויקט הזה עד שהוא נגמר, מגיע השלב האחרון, כבר הפועלים כבר אין להם אוויר. והגענו לשלב האחרון, בשלב האחרון הזה, ואני החלטתי לעזור בתור הזה, אמרתי, אתן קצת אנרגיה לאנשים, אתן להם מוטיבציה, התחלתי להרים דברים כבדים. מה שקרה בפועל זה שבאותו יום אני פשוט שברתי את הגב שלי. עברתי 2 ניתוחים בגב, ניתוח אחד לא הצליח, ניתוח שני כבר ממש קיבלו לי את 2 החוליות בגב, והדבר הזה השבית אותי לשנה וחצי, החלמה מניתוח כזה בערך 1.5 שנים, שאני פשוט עסק שהקמתי בהרבה שנים עם צוות מאוד מיומן, עם מוניטין, עם מה שאתם רוצים, עסק שעובד, פשוט נמחק ביום אחד, כי כל עסק היה מבוסס עליי, נאלצתי לפטר את כל העובדים שלי, נאלצתי לסגור את העסק, והתחלתי לטפל בהחלמה שלי, אני הייתי 1.5 שנים בבית, ולא כל כך מה ידעתי לעשות, ולא יודע באיזשהו מקום, אולי זה דומה גם למגורים בפריפריה, שהנושא התעסוקתי הוא בעייתי שם, זאת אומרת שלא, לא, נגיד סתם, לפני כמה זמן הייתי רוצה לבוא לגור בצפון, שאלה ראשונה שאני שואל אותי, רגע, איך תתפרנס? אז הסיטואציה הזו היא מאוד דומה גם למה שתיארתי הרגע. מה שקרה בפועל זה שאחרי 1.5 שנים הייתי צריך להחליט מה אני הולך לעשות.
היה לי איזשהו מחשב בבית, אנחנו מדברים על שנת 98 אם אני לא טועה, אם אני זוכר נכון, והחלטתי להיכנס לתחום של המחשבים, זה היה הדבר הבא כביכול, אמרתי אני אלך ואתעסק בתחום הזה, וככה לא כל כך ידעתי אם אני הולך לפתוח עסק עצמאי או שאני הולך להיות שכיר, לא כל כך ידעתי בדיוק מה אני עושה. הדבר הראשון שעשיתי זה לנסות למצוא איזושהי עבודה, כמובן שלא היה לי ניסיון בכלל, ואתם לא תאמינו, אבל מצאתי עבודה בתור מורה למחשבים במכללה טכנולוגית ברמת גן. עכשיו תשאלו איך זה יכול להיות שאני לא יודע כלום במחשבים, אל תשאלו אותי, אין לי הסבר לזה, מישהו קיבל אותי לעבודה, מה שאני עשיתי, אני פשוט הייתי לומד ביום, את מה שלמדתי ביום הייתי מלמד בלילה, בן אדם שהידע שלו הוא בדיוק כמו שלי, מינוס מה שאני למדתי לו בלילה. בפירוש כך. אבל תבינו, אני הייתי, צריכים להבין, העסק שלי התפרק, כל הסיפור הרפואי הזה, אתה לא כל כך יודע מה לעשות עם עצמך, זה לא דבר פשוט, ואני לא יכולתי להרשות לעצמי להיכנס לדיכאון, הייתי נשוי, ילד כזה, ואני לקחתי על עצמי החלטה להאמין שאני אצא מהדבר הזה, הבנתי שאני הולך לתהליך ארוך, אני לא אפתור את הדבר הזה ביום אחד, ולקחתי על עצמי כל יום לעשות צעד אחד קדימה, זה הכל. לא איזה צעד ענק, לא עכשיו, לא יודע, סיפורים שכבוש את העולם, אלא כל יום ללכת עוד צעד אחד. אז תבין, אני הייתי נוסע באוטובוס לרמת גן, מעביר את השיעור, חוזר, כסף לא הרווחתי מזה, כי העלות של האוטובוס זה פחות או יותר מה שהיה המשכורת שלי במכללה הזאת. אבל זה הוציא אותי מהבית, זה הוציא אותי מהמצב שהייתי בו, אני התחלתי לעשות. זאת אומרת, התחלתי לרוץ את המרתון שלקחתי על עצמי לעשות. בקיצור, הבנתי שאני לא יכול להמשיך ככה, אני חייב להביא להכנסה, החלטתי לחפש עבודה כטכנאי מחשבים בחברת מחשבים. אני שלחתי קורות חיים לכל חברות המחשבים בירושלים, וכולם התעלמו ממני לחלוטין. וזה קל מאוד להתעלם ממני, מכיוון שלא היה לי ניסיון, תדמיינו את הקורות חיים שלי, קבלן שיפוצים, נפצע בגב, לא יודע, מורה למחשבים, משהו הזוי לגמרי, כאילו אין קשר בין דבר לשני, בין 30 ומשהו, לא זוכר בין כמה הייתי, אף אחד לא קיבל אותי לעבודה, זה לא הפריע לי לקום וללכת ולדפוק לאנשים בדלתות ולהיכנס להם לתוך המשרד ולדבר איתם, כי ידעתי כשאני מדבר פנים מול פנים עם בעל העסק, הכל ייראה אחרת. ובאמת זה מה שקרה, נכנסתי, הרבה נפנפו אותי, אבל מישהו אחד ריחם עליי, אמר לי, תשמע, לא צריך טכנאי, אבל אני צריך איש שליחויות, נער שליחויות כזה, שיקח מפה, תיקח לשם. הוא הפך אותי לבן אדם הכי מאושר בעולם באותו יום, אני התחלתי לעבוד בדיוק 5 דקות אחרי שהוא לקח אותי, מילאתי טופס מה שצריך, נתנו לי רכב ואמרו לי תתחיל ללכת ממקום למקום. סיימתי ב-12 את העבודה, אני מדבר על משכורת מינימום, אני מדבר על חצי משרה, ב-12 באתי אליו, אמרתי לו תקשיב, אני לא רוצה את הביתה, אני מעכשיו מתנדב, ב-12 גמרתי לעבוד, יש לך מעבדה, אני עכשיו אעשה כל מה שתגיד לי אני אעשה, תגיד לי לפרק ברגים, לא יודע מה שאתה רוצה. נכנסתי למעבדה הזו, ובתוך תקופה ממש ממש קצרה, עברתי שם איזשהו, פיצחתי את המחשב, אני לא יודע איך לקרוא לזה, מי שהתחיל לעבוד עם מחשב יודע את הקושי שיש בפעם הראשונה להתחבר עם המחשב, וזה מין שפה מרוחקת כזאת, זה משהו שקשה להבין אותו, אתם מכירים את הפחד מהמחשב, מישהו הרגיש פעם את הפחד הזה שלחצתם על משהו ופתאום קרה משהו ונבהלתם כאילו אני לא יודע מה קרה? יש את השלב הזה שאתם מצליחים לעבור אותו, ואז המחשב הופך להיות משהו אחר, אתם כאילו מפצחים אותו ועכשיו אתם אלו ששולטים בו, ולא הוא זה ששולט בכם. ואני במעבדה הזו הצלחתי לעבור את זה, כי נתקלתי שם בכל תקלה אפשרית, עברתי את כל הנושא של להבין מה זה מעבד, מה זה כל הרכיבים, מה הם עושים, איך הם בנויים, למדתי שם את הכל, אתם צריכים להבין, היו שם טכנאים, אני הייתי מתנפל על העבודה, והיה בטכנאי לעבוד, הייתי אומר, תשמע לך תעשן סיגריה, תנוח, אני אעשה את העבודה. הייתי עושה עבודה של 4 טכנאים בבת אחת. והדבר הזה באמת גרם לי ללמוד הרבה, דיברתם על התשוקה פה, התשוקה הזאת, אתם צריכים להבין שהתחום של המחשבים, זה כאילו פתחו לכם איזה חלון קטן, אתם מכניסים את הראש ואתם רואים אין סוף, פשוט אין סוף לאן אתם יכולים להגיע עם הדבר הזה. פשוט לא ראיתי את הסוף והייתי צמא וסקרן ונורא רוצה ללמוד את הדברים. אני אעשה לקצר קצת כי אני מניח שהזמן עובר, אבל מה שקרה בפועל זה שלא הרווחתי מספיק כסף בתור מי שהיה כבר שכיר, זה קשה מאוד לחזור, בתור מי שהיה עצמאי, קשה מאוד לחזור ולהיות שכיר עוד פעם, גם מהבחינה הכלכלית. גיסי פנה אליי, אמר יש לי חבר,
יש לו משרד תיווך בירושלים, הוא צריך מישהו שידאג לו לנושא של המחשוב, לך תדבר איתו. קמתי, הלכתי, דיברתי איתו, תוך שהיה לי כבר חוזה לטיפול במחשבים של העסק הזה, עזבתי את העבודה, חזרתי לחברת המחשבים, אמרתי להם תודה, הוא היה הלקוח הראשון שלי, אני הלכתי לגור אצלו במשרד. נתתי תמיכה, עזרתי לכל מי שצריך, מה שקרה בפועל זה שהרבה קולגות שלו שהיו באים אליו במשרד היו רואים את זה, דיברו איתי, ואני אומר לכם, תוך שנה אני הפכתי, כל מי שהיה צריך איש מחשבים בתחום התיווך, ידעו לפנות אליי. מפה העסק שלי התרומם, הפכתי להיות כביכול מומחה לכל הנושא של משרדי תיווך, מחשוב למשרדי תיווך, והדבר הזה הביא לי הרבה מאוד עבודה, ובעצם הקמתי עסק עצמאי שהלך וסגסג ומיום ליום גדל יותר ויותר. עכשיו מגיע פה העניין של היזם, אוקיי, העניין של היזם, לכאורה אני אמור להיות עכשיו שקט ולהגיד יופי, הצלחתי, יצאתי מהבעיה שלי ועכשיו אני סוף סוף מרוויח כמו שצריך, יש לי עסק, עובדים, הכל מתנהל כמו שצריך, לא יודע, משהו בלב לא היה שלם, כי לא היה לי שקט, לא יודע איך להסביר לכם את זה, הרעיונות רצים בראש ואני החלטתי שאני הולך להוציא רעיון שיפתח תוכנה למשרדי התיווך, זאת אומרת, ייקח לי להפוך את התמיכה בהם לאוטומטית יותר והיא תימחר על ידי מנוי חודשי, היא תעבוד דרך האינטרנט, תבינו, אנחנו מדברים על שנת 2004 בערך, עוד האינטרנט נדמה לי, אני לא יודע מה היה זה ADSL אפילו, אבל מה שהיה אז זה שהאינטרנט התחיל לצבור תאוצה, ג'ימל עוד לא היה קיים, אפילו אוקיי, זה היה משהו חדשני, השגתי משקיע, השגתי בערך מיליון שקלים וביום אחד סגרתי את העסק שלי לגמרי. כל העסק הזה שבניתי אותו, סגרתי את כולו, הדפסתי את כל הלקוחות על דף אקסל כזה, מהאקסל, הלכתי לחברת המחשבים שקיבלו אותי בזמנו לעבודה, נתתי להם את הדף, אמרתי לכל הלקוחות שלי, המלצתי ללקוחות לעבור אליהם, וביום אחד סגרתי את העסק, משקיע, מלא מערכות היו המתכנתים, המפתחים של המיזם הזה, ונכנסתי לשלוש שנים להרים את העסק הזה על הרגליים. עוד פעם, זה קשור למה שאתה אמרת. אני, היה לי איזה רעיון בראש, אבל הוא מנותק מהקהל שלי, מהקהל שאמור להשתמש בו. אנחנו בנינו אפליקציה על סמך הפרשנות שלי, מנותקת לגמרי, אני מדבר איתם על חודשים של פיתוח, שבכל התהליך הזה לא היה מעורב בכלל הלקוח שאמור להשתמש בזה בסוף. אני עם החדשנות שלי ועם הרעיונות שלי, בניתי איזה משהו שרק אני ידעתי להשתמש בו. ביום שהצגנו את זה ללקוחות, הם לא הבינו מה אנחנו רוצים מהם. אבל זה הכניס אותי לשלוש שנים של אולי הסיוט הכי גדול בחיים שלי, כי אנחנו לא ניתרנו, דחפנו את העסק הזה קדימה, ותוך שלוש שנים הצלחנו להביא אותו למצב שהוא רווחי. מה שקרה אז, המשקיע, ביום שהעסק הפך להיות רווחי, מכר אותו למתחרים. אוקיי? בלי שאני יודע. עוד פעם, שימו לב, יש פה איזה דפוס שחוזר על עצמו, ולא יודע פעם שלישית אולי, שאני כאילו מאבד את הכל ביום אחד וצריך להתחיל את הכל מחדש, ואתם צריכים להבין, למרות שזה היה, אני רוצה לעשות רגע הפסקה רגע ולנתח את מה שקרה עד עכשיו, למרות שזה היה כאילו הדבר הכי נורא בעולם, כן, אני פשוט חטפתי מכה כזו חזקה בראש, אתם צריכים להבין שהיום כשאני מסתכל אחורה, כשאני השגתי את הסטארט-אפ הזה, את המשקיע, את הכסף הזה ואת המיזם, זה היום הכי שמח שלי בחיים, אבל כשאתם מסתכלים על זה ממעוף הציפור מלמעלה, זה לא נכון. זה לא נכון אם לוקחים בחשבון את מה שקרה. ואותו יום שהמיזם הזה נמכר, אני חשבתי שנגמרו לי החיים. אבל היום שאני מסתכל על זה, אני אומר תודה על היום הזה, כי היום הזה בעצם יצר איזשהו חיבור של כל מה שקרה לי עד עכשיו, והביא אותי לאיזושהי נקודה מסוימת, שפתאום כל מה שאני הולך לעשות מעכשיו היה מאוד ברור לי ובהיר. זאת אומרת, ידעתי בדיוק מה אני הולך לעשות, ידעתי בדיוק איך אני הולך לעשות את זה, יש איזה שלב בחיים שאתה מבין שהדברים הם בידיים שלך. זאת אומרת, אם תסתכלו על כל מה שקרה לי עד אותו יום, אפשר להגיד שזה נפל עליי מהשמיים. כאילו, מאיפה אני יודע שאני אשבור את הגב, ומאיפה אני יודע כל מה שקרה לי ושיקרו את המיזם וכו' וכו' וכו'. אבל אני לא יודע, יש איזה משהו באמת הפנימית שלנו, שבאיזשהו מקום, ככל שאנחנו נתקרב לאמת הזו, אתם תראו שזה מה שמוביל אתכם לאורך החיים. גם הדברים שקורים לכם, הם כולם מתחילים בתוך האמת הפנימית שלכם. וכי יזמים, אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים. תראו, הדוגמה שלי היא, אני כאילו, מאז, מאותו יום, אתם צריכים להבין, אני
כבר עשיתי את זה בעבר, אז הבנתי שאני יכול לעשות את זה שוב, אני התחלתי ללמוד תכנות. הבנתי שנקודת התורפה שלי זה להשיג תקציב, להשיג משקיע, להשיג גוף שיתכנת. אמרתי, אני לא נכנס לזה יותר. התחלתי ללמוד תכנות בעצמי. פשוט קניתי ספר, עכשיו תקשיבו, קניתי ספר שנותנים אותו למתכנתים שיתנו למשפחות שלהם לקרוא אותו כדי שהם יבינו מה זה תכנות. אוקיי? זה פחות או יותר הספר שקניתי. הספר הזה עוד פעם פתח לי איזשהו חלום קטן לאין סוף, כי ברגע שסיימתי אותו קניתי עוד ספר. עכשיו מה עשיתי? תראו את כל הלימוד מהניסיון לפני, תראו מה הביא אותי לעשות. הלכתי למשרד תיווך של אנשים שהכירו אותי, שהיו לקוחות שלי, אמרתי אני מהיום מתחיל לעבוד כאן כמתווך. אבל חצי מהזמן אני אעבוד כמתווך, חצי מהזמן אני אפתח את האפליקציה שרציתי לפתח לאותם מתווכים. אבל רציתי לפתח אותה לעצמי כמתווך, אוקיי? כי אמרתי, אני לא יכול להיות מנותק ממי שישתמש באפליקציה הזו אחרי זה. ומה שקרה, עוד פעם, הייתי לומד בלילה, בא ביום, מיישם את מה שלמדתי, נותן למתווכים של המשרד להשתמש, פלוס אני משתמש בזה בעצמי, וככה במשך שנה בניתי את המוצר הזה. כשאני סיימתי לבנות את המוצר הזה, הוא פשוט נמכר מעצמו. אני לא הייתי צריך לשכנע אף אחד, אני לא צריך להתאמץ, כמו שהתאמצתי בהתחלה, כי פשוט כבר זה מוצר שהיה בשימוש, אני מדבר על מוצר שמדבר, שעוסק בפרסום נכסים במנועי חיפוש בגוגל, אוקיי, מקדם את הנכסים בגוגל. היום אתם תכתבו למכירה ולכה ולדומה, לשכונה בירושלים, 5-6 תוצאות מתוך ה-10 בעמוד הראשון, זה כולם מתוך המוצר הזה שאני פיתחתי, זה עובד מצוין עד היום. אז אתם יכולים לקחת מהסיפור שלי דוגמה לאיך אפשר מכלום, באמת מכלום, אני לא יודע, הספר הזה עלה לי, לא יודע, $20 עלה. ספר אלקטרוני, אפילו לא היה ספר דפים. בסדר? ויש פה עניין של באמת להאמין במה שאתם עושים. אני אפילו לרגע אחד, לאורך כל הסיפור הזה, לרגע אחד לא הפסקתי להאמין במה שאני עושה, לרגע אחד לא הפסקתי לרוץ קדימה. אתם יודעים, אומרים, תבדקו. אנשים שואלים אותם, אני מאושר, טוב לי בחיים, כאילו אני עושה את מה שאני אוהב לעשות וכו'. תדעו לכם, אם אתם שואלים את עצמכם את זה, כנראה שאתם לא. כי מי שבאמת מאושר, מי שבאמת מאמין בעצמו, מי שבאמת נמצא במקום שהוא צריך להיות מחובר לאמת הפנימית שלו, הוא פשוט רץ קדימה בלי להסתכל ימינה ושמאלה. אני לא יודע, זה תמיד מזכיר לי את הסרט של פורסט גאמפ אם ראיתם. יש איזה שלב שם בסרט, בהילוך איטי, שרואים אותו ככה איך זה נקרא, אני לא יודע, כל המכשירים שלו מתפרקים ממנו, ואז הוא מתחיל לרוץ ולא מפסיק לרוץ עד שהגיע לאן שהגיע. ואני חושב שזה המצב הכי בריא ליזם, להיכנס לאיזה מין טרנס כזה של עשייה. תראו, זה לא אנושי, מסתכלים אחורה כל הכישלונות האלו וכל הדברים האלה שקורים לכם בדרך, לפעמים זה לא אנושי לראות את זה, אבל אני אומר לכם את האמת, אני אף פעם לאורך כל הדרך, לא הייתי בן אדם עצוב או בן אדם שלא קם מיד 2 דקות אחרי זה כדי לקום ולהמשיך לעשות, כי בעצם לא קרה כלום. זה חלק מהחיים של יזם, זה הדרך שלנו, זה הדרך שאנחנו בוחרים בה. הרבה פעמים אנשים מדמיינים את החיים. איך אני עם הזמן, אני לא יודע. הרבה פעמים אנחנו רואים את החיים בצורה מסוימת, תדעו שהחיים הם לא בדיוק כמו שאנחנו רואים אותם, וכמה שאנחנו נתקרב יותר לדרך שבה החיים הם באמת, ככה יהיה לכם יותר קל. חלק מהחיים זה המראטון הזה, זה לעמוד מול כל הקשיים האלו, זה לדעתי חיים של יזם וזה ההצלחה האמיתית. הצלחה לדעתי לא נמדדת בסכום כסף בבנק אחרי זה, כמה כסף לקחתי. תודה רבה.